בואנה תקשיבו, אם בתור ילד, באמת עכשיו, היו עוצרים אותי ואומרים נמרוד תקשיב, יום יגיע ותהיה גדול, ואתה עוד תצלם סרטון, שמטרת הסרטון הזה זה לשכנע אנשים לשתול את הקריס הגדולת פרחים, אני אגיד חברים, בטח נפלתם על הראש. אין סיכוי שדבר כזה יקרה, כי הצמח הזה היה הסיוט שלנו בתור ילדים בקיבוץ. בדרך לפינת חי, היינו נתקעים בו, כל פעם עם האופניים, היה שם סיבוב, בדיוק בסיבוב הזה היינו נתקעים, היו אנשים שנכנסים בתוך השיח הזה, היו כאלה שנסרטים, כי הצמח הזה יש לו קוצים על היוסטור, אוקיי? אבל, וגם חוץ מזה, בוא אני אוסיף עוד כמה דברים, שהיינו משחקים כדורגל, ליד המגש כדורגל, היו נכנסים בתוך השיחים, היה מפוצץ לנו כדורים, היינו נסרטים, באמת, היה לנו מהצמח הזה, יאללה. אז בקיצור, אם הייתם תופסים אותי בתור ילד ואומרים, יום אחד אתה תגיד דברים טובים על השיח הזה, הייתי אומר לכם, חברים, אתם מדמיינים. אבל, בואו שנייה נצא מהילדות שלנו, בואו נעבור קדימה, כי אנחנו כבר אנשים החדשים, נכון? הגוף שלנו השתנה, אנחנו כבר אנשים חדשים, כל מה שהיה כבר לא היה קיים. בואו ננסה לעשות עכשיו דף חלק, ולהסביר, ואולי בסוף נצליח להשתכנע למה אנחנו כן רוצים את השיח הזה. יפה. השיח הזה, שאני זוכר אותו בגובה מותניים, כך הוא היה אצלנו, נגיד אפשר לשמור אותו בגובה מותניים, ופה הוא בכלל מגיע לגובה של 3-4 מטרים, הוא ענק, גדר חיה מטורפת. יפה? יפה. ברגע שהצמח הזה מתבסס באדמה, הקריס הגדולת פרחים, סוגרים, או מחבים, איך אומרים? סוגרים או מחבים את המים? אתם טענו. בקיצור, לא נותנים לו מים יותר. ולמה? כי הצמח הזה הוא חזק והוא לא צריך. זה צמח של הגינון הציבורי, זה צמח שמתאקלם, זה צמח שבאמת לא צריך שום דבר. הוא ירוק עד, שמש מלאה, ועושה את העבודה לבד גם בלי מים. יפה? יפה. עכשיו, יש לו פה את כל אלה. אתם רואים את זה? הפרחים האלה? הפרחים האלה שמופיעים בצורה מאוד מאוד יפה ומרשימה ברגע שאנחנו לא גוזמים את השיח, לא לגזום את השיח, ההפך, לתת לו להיות קצת פרה. לא לשים אותו כגדר חיה, כי אז אנחנו כל הזמן נצטרך לגזור אותו כפרה, אבל לשים אותו במקום שיאפשר לו באמת לגדול בצורה הרחבה שלו. ואז הפרחים האלה, אותם פרחים יפים, הם גם רחניים, ממש כמו יסמין. זה צמח שהפריחה שלו רחנית, יפה. והקריסה, הפרי של הקריסה, האדום, רק שהוא הופך ממש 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 לאדום, לוקחים ביס, וזה צמח פשוט מעדן. זה הזיכרון הטוב שלי מהפרי הזה, מהצמח הזה. שהפירות שלו, הייתי יושב עד שכאבה לי הבטן ולא משחרר את השיח הזה, אוכל את כל הפרי שלו. תקשיבו, זה פרי כל כך, כל כך, כל כך טעים. עכשיו, אתם לא מאמינים לי? אז מה שאני מציע לכם זה דבר כזה. תקטפו כמה פירות, תעברו, הוא מופיע בכל מקום, בגינון הציבורי, הוא נמצא גם אצל השכנים, גם ברחובות, באים, בכל מקום, ביי תנועה, אתם תמצאו אותו. תקטפו כמה פירות, ואל תהיו חמורים כמוני, קחו את הפרי הזה, תמצאו חברים, כי אתם לא יודעים עכשיו אם השיח הזה רוסס, נגיד אני אוכל את זה, אני לא יודע אם השיח רוסס, נכון? אז מה אנחנו עושים? אנחנו מוצאים כמה חברים טובים. עכשיו, חשוב שהחברים לא יהיו במעגל הראשון והשני, לא לשרוף את עצמנו, חברים, קחו, חבר'ה, חברים, המעגל השלישי והרביעי נגיד. תנו להם, תגידו, בוא נתקשיבו, חשבתי עליכם, הרבה זמן לא דיברנו, מצאתי פרי טעים, אל תאכלו עדיין אתם, תנו להם כמה פירות. תנו להם לראות, תעברו יומיים, שלושה, תראו האם הם חיים, האם הם בסדר, האם גדל להם זנב, האם הם חיים כדי לספר לנו אם הכל בסדר. תתקשרו ככה, תביאו ככה עניין בכל הדבר הזה, ואז תחליטו אם אתם אוכלים או לא. אבל סתם. עכשיו באמת, כדי לישון בשקט, חברים, אל תעשו את זה באמת בצורה הזו. תבחרו את המעגל החמישי-שישי, באמת כדי שתוכלו לישון בשקט. לא השלישי-רביעי, כי זה עדיין קרוב מדי. אז חברים, אני לא יודע אם שכנעתי את עצמי, אם אני אקנה את השיח ואשתול אצלי, אבל בוא נגיד את כל היתרונות שלו, כי באמת יש לו יתרונות, ואני צריך להשתחרר קצת מהעבר שלי. שיח באמת חזק, ירוק עד, צמח בשמש מלאה, מקבים את המים ברגע שהוא מתבסס, יש לו פריחה רחנית, יש לו פירות מאוד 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 טעימים. אז חברים, נראה לי שהצמח הזה בתור צמח ליקוט, שפשוט תואמים מהפירות שלו וחושפים את הילדים שלנו גם לפרי הטעים הזה, זה משהו שבכלל צריך להתבסס עליו בגינון הציבורי שלנו, שיהיה לנו פירות שאנחנו יכולים לעבור וללקט פשוט. אז חברים, קריסה גדולת פרחים, שכנעתי את עצמי, אני הולך לקנות.